ואם אנחנו ככה כבר נוגעים בענייני מדיניות ויחסי ישראל וסביבותיה, אנחנו רוצים לצרף אלינו כעת את פרשננו לענייני ערבים, אהוד יערי, שמצטרף אלינו כעת מחדר החדשות. שלום אהוד. שלום תום. אז אני רוצה לדבר איתך קודם כל על מצרים, התרככות בשעות האחרונות קצת בעמדה המצרית, אבל אנחנו בפני משבר אמיתי עם ההנהגה המצרית? אני חושב שבשלב הזה, תום, המשבר אותר, גם האיתור של המשבר, ההכלה שלו, הם כרגע פריחים ושבריריים. מה שקרה הוא שיצאה הודעה באישון לילה בעמוד הפייסבוק של ממשלת מצרים, שממנה נגזר שהם מחזירים את השגריר מתל אביב להתייעצויות עד לקבלת התנצלות. במהלך הלילה קרה מה שקרה והמצרים תקנו, ממשלת מצרים תקנה את עצמה, השמיטה את השורה הזאת מן ההודעה המקורית וביקשה מכל כלי התקשורת לעשות כמוה. כלומר, אין החזרה כרגע של השגריר יאסר רידה מתל אביב. נשארו יתר הסעיפים באותה הודעה, הדרישה להתנצלות, ההדגשה שהאחריות לביטחון הגבול היא משותפת, גם לישראל וגם למצרים, ואיזשהו ניסיון של הקפדה לומר שמצרים מסוגלת לשלוט כהלכה בנעשה בחצי האי סיני, וזה בתגובה על הודעות ישראליות שהטילו, ובצדק, ספק בזה. כן, ואתה מדבר על הכוונה והרצון של המצרים להראות בשטח את הנוכחות. מה ידוע לנו על הפעילות בשטח של צבא מצרים בצד המצרי של הגבול בשלב הזה? תראה, הם מתגברים קצת עכשיו לא בחיילים, כי לפי הסכם השלום הם לא יכולים להחזיק יחידות צבא סדירות, אלא בהרשאה חד פעמית ישראלית במזרח סיני. הם מכניסים עוד קצת כוחות של מה שנקרא שם משטרת הביטחון המרכזי, שלושת החיילים, הקצין ושני החיילים שנהרגו בתקרית ביום חמישי, נמנים עם היחידה הזאת, כוחות הביטחון המרכזי. אז הם קצת מאבים באזור הזה, קצת יותר פטרולים, קצת יותר מחסומים. מה שאני חושב בולט מאוד בעמדה המצרית, כולל כלי התקשורת הממלכתיים, שבשליטת המועצה הצבאית העליונה ששולטת עכשיו במצרים, זה ההימנעות המוחלטת והמדאיגה מלהשמיע איזה שהם דברים בגנות פיגוע הטרור, בגנות השימוש באדמת סיני על ידי גורמי טרור פלסטינים לשם התקפה על ישראל. יתרה מזאת, חלק מכלי התקשורת במצרים, שהיום הם עצמאים שלא כבימי מובארק, מרשים לעצמם אפילו לשבח את הפעולה הזאת. זאת אומרת, מצרים עושה כרגע הפרדה בין העובדה שנהרגו שלושה מחייליה, מאנשי הביטחון המרכזי, והיא מטילה את האחריות על ישראל, אף על פי שיכול מאוד להיות שכולם או חלקם נהרגו מזירת מטענים שהניחו, שתמנו המחבלים בצד המצרי של הגבול. היא עושה הפרדה בין העניין הזה לבין שאלה של כיצד זה מצרים מאפשרת או הניחה לפיגוע טרור להתרחש משטחה. וכמו שאני אומר, ההימנעות המוחלטת שלהם מלהשמיע גינוי כלפי הפלסטינים, אפילו הארגון הזה, ועדות ההתנגדות העממית, על מה שקרה. כן, אהוד, אתה מדבר ככה כבר לצד שאחרי. אני רוצה לשאול אותך להערכתך, נוכח המצב הביטחוני החדש שנוצר, חדש ישן בסיני, יהיה צורך לפתוח את הסכם קמפ דיוויד מחדש לדיון בין ישראל למצרים? אתה שואל אותי בעצם עכשיו לדעתי האישית. לדעתי כן. האישית, הממשלה החדשה במצרים כשתתבסס, היא עדיין לא מבוססת, ובמצרים מכמה בחינות היא במצב חצי אנדרלמוסי. אבל יש סעיף בחוזה השלום בין ישראל ומצרים מ-79 שמאפשר לכל אחד משני הצדדים לתבוע, לבקש עיון מחדש בסעיפים שונים של החוזה. לפי עניות דעתי, מצרים תעשה את הדבר הזה באיזשהו שלב, לא יודע לקבוע תאריך, והבקשה המצרית תהיה בין היתר, אבל בעיקר רשות או הסכמה לקדם כוחות למזרח סיני. זה לא צריכים להיות כוחות גדולים, כוחות התקפיים. מצרים היום מחזיקה קצת פחות מדיוויזיה ממוקנת במערב סיני. יש כוחות שלפי דעתי ישראל יכולה להסכים שהמצרים יקדמו למזרח סיני כדי להדק את השליטה שלהם לאורך הגבול, ובעיקר על המעברים ומוצאי המנהרות מרצועת עזה. זה דבר שיעלה לדיון, אני חושב, כחלק מניסיון ישראלי שמוכרח לבוא
ואוי לו אם לא יבוא, לנסות להגן מחדש את היחסים עם הממשל החדש במצרים על בסיס מוסכם, ולא להסתפק רק בישיבה על המורשת של תקופת סאדאת מובארק. כן, פרשננו לענייני ערבים אהודי ארי, אנחנו מאוד רוצים להודות לך על השיחה הזאת שקיימת איתנו. תודה רבה. בבקשה. כן, ונאמר שחוץ מהעניין המצרי מתנהל